מכירים את השיטה תהיה בסדר הישראלית שכל כך כל כך נפוצה? אז אתמול שמעתי את אחד מסיפורי יהיה בסדר היותר טובים, או לא טובים עבורו, אבל בהחלט ילמדו אתכם למה לא לסמוך על יהיה בסדר. אז הוא הלך ובנה לעצמו מפעל, הוא רוצה לעבור משטח מחסן ומפעל של 400 מטרים ל-1000 מטרים, וקיבל מכרז, בעצם השתתף במכרז של מינהל מקרקעי ישראל להקמת מפעל, והוא הקים מפעל באיזשהו קרקע שאני לא אגיד את שמה כדי לא חס וחליל לחשוף אותו. וכשהוא סיים לבנות את הכל, הוא ניגש והוא ראה שכשהוא צריך לקבל אישור כבאות, הם אמרו לו שחסר משהו ממש ממש קטן, מאגר מים. אז הוא אומר להם, מה זאת אומרת, אני צריך להרוס את המבנה כדי לבנות עכשיו מאגר מים למטה? אומרים לו, כן, אבל בא איזה איינשטיין שם ואמר, תשמע, אפשר לעשות מאגר מים אילי, זה אומר זה יהיה למעלה, זה עולה רק 653,000 שקלים, ויהיה לך עכשיו מאגר מים. אז הוא אמר, טוב, אין סיכוי שזה יקרה. הוא אמר, אני אשאר כבר במחסן שלי, אני אזכיר את זה, ולימים הוא חשב, איזה חכם אני. בסוף הזכרתי את זה למחסן, לא צריך מאגר מים כי אני לא מפעל, הכל בסדר, זה יבש, אין שם מה לעשות, והנה פתרתי את הבעיה. ועברו להם, חלפו להם כמה חודשים, ואז דפקו על דלתותיו, או יותר נכון, שלחו לו מכתב, מנהל מקרקעי ישראל, אומרים לו, תגיד, אחי, מה העניינים? אז הוא אומר, הכל בסדר. לא, איפה המפעל שהבטחת? אז הוא אומר, בסוף לא הסתדר, לא עשיתי מפעל, עשיתי מחסן. אומרים לו, לא, אבל אתה קיבלת קרקע למפעל ולא למחסן. הוא אומר, טוב, בסדר, לא קיבלתי אישור כבאות, מה אתם מצפים שאני אעשה? אז הוא אומר, לא, אתה כנראה לא הבנת. זה קרקע שמיועדת למפעל, אנחנו מבקשים שתפנה את המבנה. הוא אומר, מה זאת אומרת לפנות המבנה? המבנה בנוי. אז הוא אומר, אז תסב אותו למפעל, או שתתפנה מכאן. הוא אומר, אבל חתמתי הרגע חוזה לחמש שנים עם בן אדם. אומרים, ולמה נראה לך שזה בעיה שלנו? אתה חתמת, אתה באת, אמרת מפעל, חתמת על מפעל, לא אישרו לך כבאות, עשית מחסן. המחסן הזה לא מאושר, יאללה ביי. בקיצור, הבן אדם היה צריך לסחור עורכי דין, להילחם, להגיע למשפטים, עד, הוא הגיע ממש עד שר הכלכלה, שבסוף אישר לו שימוש חורג לשנים הקרובות עד שיגמר חוזה הסחירות שהוא נתן לאותו בן אדם, רק כדי שהוא לא יפר מולו את החוזה, אבל כמובן שהוא הולך להיות בבעיה חמורה עם הדבר הזה. המוסר הסכל כאן הוא מאוד פשוט, הרבה פעמים אני רואה בעלי עסקים שמקימים עסק ואומרים יהיה בסדר, אז זהו שלא יהיה בסדר, לא יודע מה איתכם, אני מעדיף שהכל יהיה בסדר מהרגע הראשון, יעבוד כמו שצריך, ולא לחכות ולצפות לכל מיני הפתעות בשטח. אז אם אתם רוצים לדעת איך להרחיב עסק בצורה נכונה, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים בחנות האפליקציות, תלחצו שם על הרחבת עסק, אני מבטיח לתת לכם שם ידע שלא תקבלו באף מקום אחר. ביי ביי.